מאיר כהן ממשיך לסדר את החומה, אוחיון ליד הכדור, חמישה אדומים בחומה, אוחיון מסובב את זה, איזה שער! איזה שער של משה אוחיון שחוזר בגדול לאשדוד, מקפיץ כאן 4,000 אוהדים, זה גול, 1-0 לאשדוד, 3 דקות בתוך המחצית השנייה, משה אוחיון עושה צעד וחצי לכדור, מסובב את זה, וזה נוחת ברשת של מאיר כהן, 1-0, יפה מאוד לאשדוד. באגף השמאלי, האינטובול יכול להגיע, מצליח, מעביר את זה יפה לדוד רביבו לבד, שולח את הכדור הזה, וזה הולך פנימה, 1-0, הכדור הזה ברשת, החגיגה של משה אוחיון, דקה אחת להפסקה, אשדוד עולה ליתרון, התקפה טובה מאוד של אשדוד עכשיו, היא הייתה יותר ויותר טובה בדקות האחרונות, טובול מצליח להגיע לזה, שולח אחורה, אף אחד לא שומר על דוד רביבו, מקרייב תופס מקום, גם אוחיון, הכדור עולה, מגיע בסופו של דבר לראש של אוחיון וזה נכנס. רביבו. הכדור הזה עכשיו קדימה, פטיאיה לא מצליח להגיע, מקרייב לא מצליח לעבור, שוב מקרייב, זה חייב להיות שער, כן! הנה השער ו-2-0, איזו חגיגה גדולה, איזה ערב גדול למשה אוחיון, 2-0 לאשדוד, 73 דקות במשחק. ולאמצע! שמשחקת, אם שכחתם, בעשרה שחקנים. תראו את ההקפאה הזאת של ראובן, הביתה מהאוויר של אוחיון, לויטה נכנע. איזה מהלך מצוין של אשדוד. יופי של גול.